אני אוהב את זה. איזה יפה, השחלת על זה יפה. אני מסביר לך, מה אתה לא מבין? מה, אתה חמור? עוד בחיצה. גם אם תבין עכשיו זה כבר פספוס, כי אתה מבין מאוחר מדי, יש לך דילי, המוח שלך חלקוי. רגע, רגע, אני רוצה להבין. נו. אין מה להבין, אתה טיפש, קבל את זה. אין מה להבין, אתה טיפש וזהו, ככה זה. אתה מוכן לקבל את זה? זה גם מה שאלתי. אתה טיפש, אמרנו כבר קודם. ברצינות, אתה טיפש, אין מה להבין. אתה מוכן, אוקיי, אתה רוצה את האמת? תקשיב, אתה טיפש, אין פה בכלל שום שאלה, המוח שלך עושה לך סחרחורת, יוצא לך שאלה, הוא אומר לך שלא הבנת את התשובה. זה הכל מניפולציה של המוח שלך. אם עכשיו נגיד אני אתן לך תשובה ואתה תבין אותה, אתה תרגיש שאתה יותר חכם, נכון? מה, אמרת משהו נכון? רק מניפולציה של המוח. האמת שאתה טיפש, השאלה בכלל לא הייתה קיימת מלכתחילה, והתשובה בכלל סתם עבדו עליך, ועכשיו אתה עובד על עצמך שהתשובה הייתה לשאלה, למרות שהשאלה לא הייתה קיימת בכלל. בשאלה הזאת או בכלל? כל השאלות שיש. בשאלה הזאת. עכשיו הוא יהיה נחמד. אני אתן את הצלת. מה ההבדל בין השאלה הזאת וכל השאלה? תראה, כטיפש, אי אפשר להבין את זה. אתה מוכן לקבל את זה שאתה טיפש? אתה מוכן לקבל את זה שיש דברים שאתה לא מבין? אתה מוכן לקבל את זה? שיש דברים שאני לא מבין? כן. לא רק שאתה לא מבין, שאין אפילו שאלה, אתה מסבך את המצב ויוצר את השאלה ואומר לא מבין את התשובה. אתה כאילו מבין איזה אבסורד אתה הגעת? איזה מצב נחות? איזה הידרדרות? אתה לוקח דבר מושלם, שאין לו שום בעיה, ואתה מכריח, אתה כאילו מעקם את המוח שלך, מוצא בעיה, ומתחיל לחפש לפתרון, ואומר, אין פתרון, יש פתרון, אבל אין שום שאלה בכלל מלכתחילה. אבל זה יפה משמעת הכל. אז הספרתי זה משהו. אתה פרדתי זה משהו. אז העשייה שלו, אתה בכלל מדבר, לא אליו, אתה מדבר מישהו אחר בכלל. אתה מזכיר לו, הקמת את המוח. מי יקל את המוח? יודע שהוא יקל את המוח? אתה מדבר עליו למישהו בכלל בפנים, שהוא יקל את המוח. מה זה עליו? מה הוא? הוא שבפנים לא יקל את המוח. הוא שבפנים לא יקל את המוח. מי יקל את המוח? הוא. איך הוא יכול להקל את המוח? הוא שנמצא זה שחושב שזה עם המוח העקום, אני אומר, תקשיב, תעיקה את המוח. לא, אבל הוא המוח. מי זה המוח? טוב, בוא נמשיך איתו כרגע. מעניין עכשיו. רגע, בוא נעשה סבור דברים. תקשיב, אני חייב, בוא נעשה סבור דברים. זה לא שאתה טיפש. טעות. אתה הטיפשות בכבודה ובעצמה. אוקיי. זאת אומרת, מי אתה ששאל את עצמך פעם? מי אני? ששאל את עצמך פעם, מי אני? אתה יודע מי אתה? אתה הטיפשות. יש טיפשות? אתה... זה לא שאתה טיפש. זה לא שיש טיפשות והיא קשורה אליך. לא, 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 לא. זה אתה מרמודך ובעצמך. מה להביא אותה להתבטאות פה? מה להביא אותה להתבטאות? מה מביא? הפשוט הזאת, מה מביא אותה להתבטאות? בצורה, בכל הזה של שאלה כאילו. למה היית צריכה להופיע עליו בכלל? טיפשוט, לא, היא לא הופיעה אצלו. הוא יצא בשנייה... לא, הוא עצמו טיפשוט. הוא עצמו חיזור. איך זה קשור? אני הבנתי מה אתה שואל, אתה שואל שאלה אחרת. בסדר. נו. מה הוא שאלה? שאלה אחרת. הוא מנסה להבין איך הכל התחיל. בסדר, זה שאלה אחרת. רגע, בוא נעשה סדר. אני מסביר לך, אין שאלה איך הכל התחיל. אני מסביר לך. הוא נותן לך תשובה. סליחה, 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 סליחה. מה זה שאלה? שאלה? מה זה שאלה? רגע, יש שאלה. פשוט. למדנו בעד שאלה. למדנו בעד שאלה. באמת עם שוב, נכון? שאלה יכולה לגבוה בחוכמה? לא. יפה. אז יש לך שאלה, אז אומר... שאלה גם. אם אני מבין הכל, אז לא יהיה לי שאלה. כן, סביר. זאת אומרת, אם יש לך שאלה... כל שאלה זה... זה הכלל של... עם שוב. עכשיו, למה נובע התשובה? גם עם שוב.
כדי להבין את התשובה, אתה גם צריך להבין את השאלה, נכון? בלי שאלה יכולה להיות תשובה. אם אין שאלה, אז איזה תשובה? מה זה עונה? שאלה. יפה, זאת אומרת שהתשובה היא בגלל השאלה. זאת אומרת, אם יש לך תשובות, אתה גם טיפש. אז בכל מקרה אתה טיפש, בין כך ובין כך. גם כשיש לך את השאלה אתה טיפש, וגם כשיש לך את התשובה אתה טיפש. בכל מקרה עכשיו אתה צולל את זה. עכשיו, הפשע היותר גדול, שכשיש לך את התשובה אתה חושב שאתה חכם. אתה לא מבין שיש לך עכשיו גם שאלה וגם תשובה, אתה פעמיים טיפש. אם אתה אומר, מצאתי את התשובה, זו לא שאלה, יש לך שאלה. רגע, יש מצב שאין לי שאלה ואין לי תשובה, נכון? יש מצב שיש לי שאלה ותשובה. אל תסתבך. אני מסביר לך, אם אתה מוכן לקבל את זה שאתה טיפש, או שאתה טיפשות, אתה מוכן לקבל את זה? אני טיפש, זהו. קבל את זה. אתה מוכן לקבל את זה? מה המשמעות של זה? אתה טיפש או חכם? אמרנו טיפש, איך אתה רוצה להבין את המשמעות של זה? אתה מבין מה אמרתי טיפש? מילה טיפש אומרת לך משהו? זה המשמעות של זה. תיקח את המילה טיפש, תכפיל פי 100, מה יצא? טיפש פי 100, נכון? תכפיל פי אינסוף, מה יצא? הטיפשות בכבודה ובעצמה. זה אתה, נעים מאוד. אוקיי, אתה מוכן לקבל את זה? עכשיו, אם היית חכם, היית בו מה אכפת, אני אקבל את זה שאני טיפש. אבל בגלל שאתה טיפש, אתה אומר, מה, אני אקבל את זה שאני טיפש? אתה טיפש, אתה לא מבין, אתה דופק את עצמך, תקבל את זה, יהיה לך יותר טוב. לא, למה שאני אקבל את זה? כי יהיה לך יותר טוב, אני לא יכול לקבל את זה, למה שאני אקבל את זה? מה אכפת לך שאתה טיפש? ומרוב הטיפשות, אתה גם לא מקבל את זה שאתה טיפש. קיצור, טיפש. אז איך יוצאים מהפלונטר? אי אפשר לצאת את המפלונטר. תקנה. אין אפשרות. טיפש היית, טיפש אתה, וטיפש תישאר. למה לא מכיר את זה? למה הוא? למה הוא? אני קיבלתי את זה. אתה מקבל את זה? עכשיו אני שואל לך שאתה טיפש, זה לא מפריע לך? אז מה אכפת לך? אז למה אתה צריך להבין אותו? תקבל את זה שאתה טיפש ולא מבין אותו. לא, אבל אתה לא מוכן לקבל את זה שאתה טיפש ולא מבין אותו. לא, אני קיבלתי. בסדר, בסדר, לא, אני מחדד. כי אם אתה שואל שאלה, זה אומר, אתה לא מקבל את זה שאתה לא מבין. נכון. ואתה אומר, מה, אני טיפש? מה, אני לא מבין? כן, אתה טיפש, לא מבין. מה אכפת לך? למה צריך להבין? לא, אני לא רוצה להיות טיפש, אני רוצה להבין. כן, מה הסיפור איתך? טוב, בוא נסכם לך את זה, תקשיב. אם תבין את זה, תצליח, ואם לא, נגזר דינך לסבול. אולי לך מזל תבין. תקשיבו, האמת היא שאתה טיפש. אם תצליח להכיר בכך, סתם, אתה לא טיפש, אתה הטיפשות וחלב לעצמה. אם תצליח להכיר בכך, ואתה לא גם טיפש, אתה רק טיפש. שלא לך ספק, תראה, אולי אני גם טיפש. לא, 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 לא. רק טיפש. אז כאילו, אל תנסה לעשות מניפולציות, אל תייפה. טיפש, 100% טיפש, וזהו. עכשיו, אתה צריך לחיות עם זה, אם תקבל את זה, זה טוב, אם לא תקבל את זה, זה רע. עכשיו, הבעיה שלך שבגלל שאתה טיפש, אתה לא מבין שאתה טיפש, אתה כאילו, קשה לך לקבל את זה שאתה טיפש. למה? כי הטיפשות שבך אומרת לך שטיפש זה לא טוב. אבל זה גם טיפשות. עכשיו, אם יהיה לך מזל, עכשיו, אם יהיה לך מזל, אולי פתאום הטיפשות שלך תעשה היפוך על היפוך, כאילו אולי השיגעון שלך ישגע את עצמו, ואתה תגיד, וואלה, טיפשות זה טוב לך. זאת אומרת, ההצעה שלי אליך, אתה תשתמש בטיפשות עד הסוף. אתה טיפש, תכיר בכך, ותהיה טיפש עוד יותר. כאילו, תנסה להיות עוד יותר טיפש, ולהגיד לעצמך, הטיפשות שלי היא טובה. או להיות טיפש שאומר, אני לא יודע אם טיפשות זה טוב או לא.
אבל אם אתה תהיה טיפש ותתעקש להעמיד פנים שאתה חכם ולהגיד שטיפשות זה רע, אתה בבעיה חמורה. אם אתה, אתה טיפש, אם אתה מעמיד פנים שאתה חכם ואומר, מה פתאום שאני אהיה טיפש, תסבול. אבל אני אתן לך כמה טיפים, או שתגיד אני טיפש ואני לא יודע, או שתגיד, עכשיו אני עוד יותר טיפש, תשתמש בטיפשות כדי לעשות מניפולציה ולהגיד שאני טיפש זה בכלל טוב. זה חוכמה, אבל... לא, טיפשות. אם הוא היה חכם מעל לו שאלה, בכלל מלכת חילה. לא, כשאתה בא ואומר לו, אומר לו, טיפש, אני חושב. לא? כשאתה אומר לו, תשמע, יש עוד זה, תהיה יותר חכם ולהיות יותר טיפש. אמרתי לו, תהיה יותר חכם. לא, אבל זה בעצם מה שזה. אמרתי לו, תשנה את הטיפשות לכיוון אחר, אתה לא חייב לטיפש כזה, אתה יכול לטיפש גם אחר. יש גם דרגות. תכיר בעצמך שאתה טיפש. תכיר בעצמך שאתה משוגע. תשתמשי בזה. אז זה טיפשי או חכם? אני בא להגיד לו שהטיפשות שלו לא מחייבת אותו לסבול, הטיפשות שלך יכולה לאפשר לך לא לסבול. אבל מה מביא את המילנם להכרה הזאת? הכרה במה? שאלה מה האמת? במה? בטיפשותו. אם הוא טיפש, שום דבר לא יכול להוביל אותו לזה, כי הוא טיפש. טיפש אי אפשר להוביל אותו לשום מקום, נגזר עליו לספול. הטיפש, למה אומרים לו שהוא טיפש? כי אי אפשר לשכנע אותו שהוא טיפש. אם היה אפשר לשכנע אותו שהוא טיפש, לפעמים זה היה נחשב בחכם. אבל הוא כל כך טיפש, שאפילו להגיד לו שאפילו שהוא הבין שהוא טיפש, גם את זה הוא לא מצליח להבין. יותר טיפש. לא מספיק טיפש. מה אתה אומר? ואם היה לך שכל, היית אומר, מה אכפת לי שאני טיפש? אבל אתה בבעיה, אתה טיפש, אז אתה אומר, לא, מה, אני טיפש? אין דבר כזה, לא מוכן לה, אני לא מוכן לטיפש. אוקיי, טיפש, זה מה שאמרנו. אתה הבנת? זה הוכחה שלא שאמרת את זה נכון. הטיפ שלי אליך, כל בוקר שאתה קם, תגיד אני טיפש, תחזור על זה הרבה פעמים, אולי זה יתפס, כי אתה יודע, הטיפש, יש לו בעיה כל כך קשה, שלא משנה כמה הוא חוזר על זה, לא נתפס. אולי אין לך מזל, והטיפשות שבך יתפס פתאום. זה הפתרון. ואז הטיפשות תהפוך לחוכמה? לא, אז לא יסבול מזה שהוא טיפש. לא, הוא יישאר טיפש, הוא רק לא יסבול מזה. אבל אנחנו שוכחים שזו רק הגדרה. אה? אז זו רק הגדרה של המילים. הוא צריך להבין שזו רק הגדרה, ואני בזה טיפש, ואני בזה חכם בכלל. הוא בכל מקרה טיפש. טיפש לנצח, אולי זה היה. הגדרה מסוימת, הוא טיפש, סתם. לא. הוא יהיה גם משהו אחר. לא, הוא טיפש ב-100%. אתה מנסה להתחמק. לא, אני מנסה להגיד את המאחור שלך. אתה אומר מה, אני טיפש? לא, זה רק הגדרה שאני טיפש. אבל כל הבסיס שלנו זה פרשנו אחד שלמה. לא, הקיום שלנו, הזמן. מוחלט, טיפש. בתוך הטיפשות אתה מנסה להגיד, לא, תראה, זה רק הגדרה. אבל זה לא נכון, מה האמת? שאתה באמת טיפש. כי אתה יודע, לא צריך, כאילו, אתה יודע, בוא נפתח את זה לשולחן פעם אחת. האמת. נו, אז גמר. אז רק מסגר שכן מייצר לי. אתה מייצר עכשיו כשאתה נולדת, ידעת משהו? לא. מה זה נקרא? כלום. לא? כלום, למה זה נקרא? מי אמר שצריך להיקראות? מה אתה חושב, שלא לדעת כלום יותר טוב? כלום. מה אתה חושב, מה אתה חושב, שלא לדעת כלום זה יותר טוב? באמת כן. אז למה אתה שואל שאלות? כדי לא לדעת כלום. אתה מקבל עוד אינפורמציה. מקבל אינפורמציה, אני אגן בסוף... אתה מוכן להיות טיפש? אני מוכן להיות טיפש. אז למה אתה מנסה להפסיק עוד אינפורמציה? כדי לספוג עוד יותר טיפשות. אבל למה לך? אתה טיפשות גם לא יודע. לא, טיפש, טיפש. טיפש, אני מוכן להיות בחוסר הידיעה שלי וזהו. מוכן לקבל את זה שאני לא מבין וזהו. אז זה לא טיפש. אבל להגיד... לא, זה טיפש שמשתמש בטיפשות שלו לטובתו. אז יש פה בריחה ממש. זה לא טיפש, לא. יש פה בריחה ממש. זה סוג של חוכמה, לדעת להשתמש בדבר.
אני לא יודע, אני חוזר איתך לאותה שאלה של שעה לפני כן, שדיברנו, מאיפה זה מתחיל. ההתחלה היא, זה מה שיש, ככה זה. לפני כן זה, אוקיי. ככה זה. אז אם אתה... מי אמר ככה זה? הרגילו אותנו בצורת חיים הקיימת, הרגילו אותי להגיד, זה מה ש... זה, ככה זה. ואז לפי זה, פיתחתי לי במוצת הזמן. אתה לא מבין שכל השאלות והתשובות שלנו, כל השאלות והתשובות שאנחנו מדברים, זה הכל משחק של טיפשות? אז אני מנסה לקבל לכיוון של טיפשות, אבל בצורה של הרגל צורת חיים. לא משנה מה אני אענה לך, זה טיפשות. אתה מסוגל להבין את זה? לא משנה מה אני אגיד לך, ומה תבין, אתה תשאר טיפש בכל מקרה. לא משנה מה תבין, מה הבנת, מה הבינו, מה לא תבין, מה תחשוב, לא, אתה בכל מקרה נשאר לו טיפש. עם תשובה או בלי תשובה, אתה נשאר אותו טיפש. שלוקח משהו מושלם, ומשגע את עצמו, ואומר, לא, יש בזה חיסרון, ועכשיו מתחיל לרוץ על שאלות, תשובות, תשובות, שאלות, יש לי תשובה, אין תשובה, תשובה מדויקת, לא מדויקת. אז הכל טיפשות. בסדר, הכל טיפשות, אז מה הקיום שלי? זה כמו חכמי חיים. הקיום שלי, אחד הדברים לקיום שלי לפי תפיסת הבנתי, מסוג מצב שאתה מפרשם אותו כרגע, שזה הכל טיפשות כדי שנוכל לנוע. אבל אתה לא הבנת. לא, מי לנוע? מי צריך לנוע? אל תנוע לשום מקום. זה לא אמרתי לא קיים. אל תהיה קיים, בגלל שמחד לא קיים. לא קיים, אז אני כלום ממה שאתה אומר כלום. אני שום דבר לא משמעות ממה שאתה אומר. נכון. לא. זה איך אני אמור לתפקד בחיי היום יום. ממה שאתה אמור לתפקד. אל תתפקד. איך אני אמור לנסוע עכשיו? אתה לא אמור לנסוע. זה מעמידים מזכיר את מעבר הרגליים. אתה אמור לנסוע? מה? אתה חושב שאתה אמור לנסוע? אמור בקרקליים. אתה חושב שאתה אמור לנסוע? זה תפיסת הפרשנות שלי, כן. אולי אתה אמור להישאר פה ולא לנסוע. גם זה נכון, אבל גם להישאר פה זה משהו. אז תשאל. לפחות אתה לא צריך לנסוע. אתה שאלת אם זה גם משהו שהיא... לא, אבל אתה לא צריך להתאמץ. זה עכשיו איך שאתה יושב, ככה תשאר, בלי לזוז. זהו, סיימת את המשחק. תגיד, פה עוצרים וזהו? זהו. תראה, אם אתה תגיע הביתה, אתה תנוח שם? לא, אתה עוד פעם תצא למקום אחר. נו. נו. אז כל אחד לא תנוח, זה בנאום, אתה לא תנוח. לא, לא, אני מה, לא התעייבת מספיק? זהו, תעצור, תגיד, אני יושב פה ולא זה. קבעה ואני קבעה ולתנוח. תגיד, אם תבוא רוח, תעיף אותי, תעיף. לא, אני פה. לא, זה שום מקום. אתה אומר, לא, מה, אני סתם יושב פה? שתלך לשם, מה אתה עושה שם? זה שם, זה מקום אחר. מה עושים לסלם? מה, זה לא גורם? אתה חוזר למה עושים את זה. כן, זה מה עושים. מה אצלנו? עושה גם כאן. איזו תשובה זאת? הוא יודע מה עושים עכשיו. הוא יודע למה הוא עושה מה שהוא עושה. לא יודע, אתה יודע מה אתה שואל. אבל כרגע, אבל כרגע הוא פועל למקום אחר. כרגע הוא פועל למקום שהוא חושב שהוא לא טיפש. הוא חושב שאם הוא התחיל להבין שהוא טיפש, זה יסבך לו את המהלך. נכון. וואי וואי. כי אז הוא לא ידע מה לעשות. אז מה הפתרון? שאם יש לך אומץ, אז תלך על 100%. אם תבין שאתה טיפש ב-100%, נגמר לך כל השאלות. אין לך יותר שום שאלה בשום נושא, כי אם אתה טיפש, מה יש לשאול בכלל? תגיד, בכל מקרה אני רק מדמיין, אז אין שום שאלה בשום נושא. אבל אם אתה תגיד, אבל אם אתה תגיד לעצמך שאתה טיפש, ותגיד, לא, אני לא באמת טיפש, אני מבין. אז אתה תתחיל עוד פעם לשאול שאלות, רגע, אז אני בסדר, אני לא בסדר, ואם אני טיפש, איך אני יודע מה לעשות? אבל לא שאתה טיפש, אלא גם שאתה חושב שאתה צריך לדעת מה לעשות, גם זה טיפשות. אבל למה משהו בתוכי כרגע לא יכול לקבל את מהטיפשות? מהטיפשות. אתה גם לא צריך לקבל את מה שאני אומר, זה הכל טיפשות, אתה לא מבין? אבל השאלה הזאת עצמה נובעת מהטיפשות. מה אכפת לך איך אתה ממשיך לחיות? אם היית רוצה לך להשיג קצת? לא. אתה מושך את זה למקום אחר. מה אכפת לך אתה ממשיך לחיות? אל תמשיך לחיות.
כי הוא גם כי בשביל אחר אני צריך... מה אכפת לך אבל? סתם אומר, תשבור את המוסכמות. רק לך להרים אותך. אה? תשבור את המוסכמות שעל מה אתה בנוי, לא תקבל את זה שאתה טיפה, יש לך צריך לנו, לא צריך לעשות, לא צריך לעשות שום כלום. יפה, פשוט, לא? הכל פשוט. לא יותר פשוט. אבל יש מנגנון שדוחף מבפנים שהוא לא בשליטה שלי, אז בוא ננסה. הוא לא בשליטה שלך? לא. אז מה השאלה? טוב, הבנו? הבנו. מה אתה הבנת? אה, עכשיו הוא מקבל את זה. זה עדיין זה שמחיר אותי. אני רוצה לחשוב. קיבל שם חדש. תתבונן, תתבונן. לא, אבל יש פה משהו יפה בתארץ של סינלו. כי אתה, הוא שאל שאלה. יש פה משהו יפה, או אתה כבר חושב שבעיניך יש פה משהו שבאופן יחסי יותר יפה. מה זה יש פה משהו יפה? אתה כרגע חושב באופן יחסי שיש פה משהו שהוא יותר יפה מלא יפה. זאת האמת. בסדר. אתה בטוח זאת האמת. זאת האמת כרגע שאני חושב. באופן יחסי. באופן יחסי. איך הוא עולה על הפסים? תדייק, תדייק. תודה. אתה בטוח שאתה צודק. עכשיו, אתה שאלת אותו שאלה, אני חושב, אתה שאלת אותו שאלה, הוא, עכשיו, מה שאני חשבתי, שכאילו בן אדם מצפה תשובה, אבל בתשובה שלו עצמה, בדרך שהוא אמר לך, הוא נותן לך תשובה מוחשית כרגע, הוא אמר לך כמה דברים. שהדברים האלה, לפי דעתי, איך שאני ראיתי ואיך שאני הרגשת אותם, כן? הם יצאו, הרגשת לו בנוח איתם. והוא כאילו נתן לך אונליין, התשובה, גם לא מילולי, כאילו תוך כדי שם. תרגיש אותה. עכשיו, אם אתה לא מסונוכן, אם אתה לא מפוקס, אז אתה, הוא פוגע בי, הוא אמר לי טיפש. מה, זה הראש שלך כל היום מתעסק עד מאוד טיפש הזה, ואתה כאילו, לא, לא. אבל יותר טוב, אולי פעם אחת תכיר לכך, וזהו. אבל הייתה פה תשובה, כאילו לפעמים כשנותנים תשובה, מזעזעים בכוונה, שתזוז ימין או שמאל. אני רציתי לגרום לך לייסד את מה שכתוב בספר. אתה יודע, במקום להביא תיאוריה, בוא הנה עכשיו, אתה טיפש, תכיר בכך, ואז במילה תאהב את עצמך. אתה נכון שאתה לא מבין אותי? תנסה לחשוב מה זה אומר עליך. אתה יודע למה אתה חי? אבל אתה יודע למה אתה חי? מה אני שאלתי? אתה יודע למה אתה חי? לא. אכלת היום? כן. עכשיו, מה אתה מעדיף? לסבול הרבה או לסבול קצת? לסבול בכלל. אם יש אור, מה אתה לוקח? מה אתה לוקח? עבור מה? באופן כזה, אומרים לך, אתה רוצה לסבול יום או לסבול 30 שנה, מה אתה לוקח? קצת. מה נראה לך סבל יותר גדול? למות ברעב? או כל יום ללכת לעבוד, סיפורים ועניינים וזה, ובסוף למות. מה נראה לך סבל יותר גדול? אם אתה מפסיק לאכול, בסדר? חד פעמי. כמה ימים וסיימת. אם אתה... הוא אומר, לא, מה פתאום, אני רעב, לא מוכן לסבול. אוקיי, יש לך עוד חיים ארוכים לפניך. עכשיו, כל בוקר תלך, תעבור, תזיה, תריב, וזה, ובסוף תמות בכל מקרה. עכשיו, אז אתה בכל מקרה ממשיך לאכול, נכון? ומה זה לדעתך נובע? מטיפשות, זה מה שאני רוצה להסביר לך. יש את החיים באמצע. איזה אמצע? עכשיו תגיד לי משהו, אתה בבוקר אכלת? כן. אתה הולך לאכול עוד מעט, בעיקרון? כן. יפה, למה אתה הולך לאכול? לא יודע. מה? מה? אוכל, כי אני ממשיך לזמור. אני אראה לך הגיוני? עם דבר הכי מרים. תכיר בכך שאתה טיפש. אתה רוצה להרגיש טוב? כן. פתרון פשוט. תגיד לעצמך, אני יותר לא רוצה להרגיש טוב, אתה בשנייה מרגיש טוב. למה, אבל באיזשהו מושא... אם תגיד לעצמך, וואלה, מהיום אני מוכן להרגיש רע, אתה מרגיש הכי טוב בעולם. פשוט. אתה אומר, לא, מה פתאום, מה, שאני ארגיש טוב כל כך בקלות, אין מצב. בוא נסבך, בוא נגיד שזה טוב וזה רע, ואני רוצה דווקא את מה שאני... וכשאין לי את זה, אני אמצא למה זה לא טוב, אני ארצה משהו אחר. זה נראה לך הגיוני. יש לך הפרעה קשה.
אובססיבית, טורדנית, כפייתית, חולנית, פרנואידית, מתו את כל מחלות הנפש שלבשו בתוך בן אדם אחד. תכיר בכך, שחרר. תתבונן. תחשוב, בהיגיון, אבל אתה חי כל כך הרבה זמן, ואין לך מושג למה, זה נראה לך הגיוני. אתה מתאמץ בשביל זה, לא תגיד לי, אתה יודע, טוב, נו, זה מעצמו קורה, אתה מתאמץ. ואין לך מושג למה. אתה צובר מזה, ואתה יודע שגם אחרי שתשיג את זה, אתה לא תרצה את זה. זה בעיה רצינית. איך אתה יכול לחשוב שאתה בן אדם חכם? אם אין לך מושג למה אתה גורם לעצמך לסבול. נו, זאת האמת. עם כל השכל שלך, יש פתרון יותר פשוט. תגיד לעצמך, לא אכפת לי לסבול, ומכך אתה נהנה ב-100%. אפילו חצי יום תעשה את זה, לפחות תגוון משהו, קצת. שאפילו תגוון, זאת אומרת, אם תגיד לא, אבל אני לא רוצה להגיד שאני רוצה הכל וזהו. אוקיי, אז חצי יום לפחות תגיד אני רוצה הכל, כי לפחות חצי יום תרגיש טוב. אבל אתה אף פעם לא אומר אני רוצה ב-100% את הכל, תמיד יש לך את תלונה. למה? מה הסיפור? מה, אתה לא יכול להגיד אני... אתה לא יכול קצת לרצות המציאות, כאילו ב-100%, אנחנו רק חייב להתלונן. כאילו, אתה יודע, קצת. מי אתה באמת? מה אתה עושה פה? איך הגעת לפה בכלל? לאיפה? לאיפה אתה הולך? לך דוגמה, נגיד עכשיו יוצאים, אתה הולך הביתה, לאיפה אתה בעצם הולך? מה יש שם שאין פה? זאת אומרת, לא, שם יש זה. מה יש שם? כל כך טוב שם, אז למה באת לפה מלכתחילה? אם טוב שם, תישאר שם. אז למה אתה זז למקום אחר? זאת אומרת, לא, כי פה לא מספיק טוב, אני רוצה שם. זה תשאר שם. לא, אבל גם שם מספיק טוב. אז איפה מספיק טוב? בשום מקום. אז למה לנוע? בכל מקרה זה לא מספיק טוב אף פעם. בשביל מה להתקדם? אם בכל מקרה כל מקום שתגיע לך ותרצה לשנות אותו, בשביל מה לך לנסוע כל כך רחוק אם אתה יודע שתרצה לחזור לפה אחר כך עוד פעם? למה להתאמץ על משהו שלא מביא לך תועלת? זה לא נראה לך מחלת נפש? אתה מתאמץ על משהו שלא יביא לך תועלת. אז מה תחליט אחר? אין תחליט לנו עכשיו, נגמר המזרח וזה לא חליטה.